איזה דבר הזה, עידו, לך אין קופסה כזאת. די! מוטי, אתה שחצן. די, עידו, תן לצאת! מוטי, אתה שחצן, די. ומה אם יגלו את הרומן שלנו? לא יגלו, חיים, רד ממני, אתה מזיע, חם לי. אבל אם ניסן יגלה שאני איתך, זה יהיה הסוף שלנו. הוא לא יגלה בחיים, תהיה רגוע. ניסן, חיים בוגד בך. לא. ראיתי אותם במו עיניים, מצטער אחי. לא, אתה לא אומר לי את זה עכשיו. עם אסיה, לטעה. מה? חיים, תרד! טוב, חיים, הוא בא. מי? חבר שלך פה למטה, הוא גילה אותנו. אסיה בן זונה, יא אוהב חתולים! לך הביתה, ניסן, אני עם אסי עכשיו. אני לא הולך, חיים, אני אוהב אותך! ניסן, לך הביתה, אתה מביך. חיים, אני לא מוותר עליך! ניסן, תפסיק, אתה עוד תפגע בעצמך. תחזור הביתה! זה לא יקרה, ניסן! ניסן, טוס הביתה! לא, חיים! חיים!